טוב, אז כולנו יודעים שאימוני כוח זה דבר טוב, זה ממש לא חדש. אבל האם פעם עצרנו לחשוב למה בדיוק? לא רק כי זה מחזק, אלא מה קורה שם בפנים, ברמה הכימית. בסקירה הזאת אנחנו נצלול בדיוק לשם, עמוק פנימה, כדי לגלות את הסיבות המדעיות המטורפות שהופכות את השרירים שלנו למפתח של ממש לבריאות שלנו. אז איך זה בעצם עובד? זאת אומרת, מהי השפה הכימית הזאת שבה השרירים שלנו משתמשים כדי לדבר עם שאר הגוף ולהגן עליו? זו השאלה הגדולה, והיא תהיה במרכז של כל מה שנדבר עליו עכשיו. ובכן, התשובה מתחילה במקום די צפוי בתוך השרירים, אבל הדרך שבה זה קורה היא סופר מפתיעה. מסתבר שיש שם סוד שחבוי עמוק עמוק בפנים. אוקיי, אז תחשבו על זה ככה. כל פעם שהשריר שלנו מתכווץ, וזה לא משנה אם אנחנו מרימים עכשיו משקולת ענקית, או, אתם יודעים, סתם עולים במדרגות, קורה שם משהו הרבה יותר עמוק מסתם תנועה. השרירים שלנו הם בעצם הופכים למעין מפעל כימי קטנטן. מפעל שמשחרר חומרים סופר חזקים, מעין שליחים כאלה ישירות לתוך מחזור הדם שלנו. ולשליחים הסודיים האלה, שהיו לנו מתחת לאף כל הזמן הזה, יש גם שם, והסיפור של הגילוי שלהם הוא ממש טרי ומרתק. אז בואו ניתן להם את הבמה לגיבורים של הסיפור שלנו, המיוקנים. עד שנת 2003 כל הרעיון הזה נשמע כמעט כמו מדע בדיוני, אבל אז חוקר שוודי בשם בן סלטין עשה פריצת דרך מטורפת. הוא זיהה את המיוקין הראשון אי פעם, ובעצם פתח לנו צוהר לעולם שלם שלא ידענו על קיומו, רשת תקשורת פנימית סודית ומורכבת בתוך הגוף שלנו. אז מה זה בכלל מיוקיינים? הדרך הכי טובה להסביר את זה היא לחשוב עליהם כמו על הורמונים, אבל עם טוויסט מעניין. הם מופרשים מהשרירים רק בזמן מאמץ. ברגע שהם באוויר, כלומר בדם, הם מתחילים לטייל בכל הגוף ומתפקדים כמו מנהלי פרויקטים קטנים כאלה, שמבסטים מלא תהליכים חיוניים. ופה זה נהיה פשוט מדהים. מאז אותו גילוי בודד ב-2003, המדע גילה כבר יותר מ-600 סוגים שונים של מיוקינים. תחשבו על המספר הזה, 600. לכל אחד מהם יש תפקיד משלו, ג'ובי ייחודי בגוף. זה אומר שאנחנו, אתם יודעים, כנראה רק מתחילים לגרד את קצה הקרחון של רשת התקשורת העצומה הזאת. טוב, אז עם כל כך הרבה סוגים, בואו נתמקד רגע. אנחנו הולכים לפגוש עכשיו 3 סופרסטארים מעולם המיוקינים, רק כדי להבין באמת את סדר הגודל של כוחות הריפוי המדהימים האלה. הנה 3 מהם, לכל אחד יש עבודה קריטית שפשוט משנה את כללי המשחק בבריאות שלנו. בואו נכיר את הצמן ששולט בגדילת השריר. בצד אחד יש לנו את מיוסטטין. תחשבו עליו כמו על הברקס, הוא זה שאומר לשריר, אוקיי חמוד, גדלת מספיק, בוא נרגיע. אבל אז, כשאנחנו מתאמנים, הגוף משחרר את דקורין. ומה דקורין עושה? הוא בא ופשוט מרים את בלם היד. הוא מנטרל את המיוסטטין ומאפשר לשרירים שלנו לגדול ולהתחזק. זה כמו ריקוד עדין כזה. אבל פה הסיפור מקבל טוויסט מדהים. מסתבר שלדקורין הזה יש משימה סודית, חשובה אפילו יותר. תאים סרטניים, מה הם עושים? הם גם מופרישים מיוסטטין כדי לעזור לעצמם לגדול. ואז בא דקורין מהשרירים שלנו, מזהה גם את המיוסטטין הזה, ומנטרל אותו. הוא בעצם עוזר לגוף להילחם באופן ישיר בגדילה של הגידול. זה פשוט לא יאמן. המיוקיין הבא הוא אינטרלוקין 6, או בקיצור IL6. הוא בעצם מנהל הסוכר של הגוף. הוא גם נוגד דלקת טבעי, הוא גם מאותת ללבלב לשחרר עוד אינסולין, והוא גם עוזר לפתוח את הדלתות של התאים כדי שיכניסו סוכר מהדם. כל הפעולות האלה יחד הופכות אותו לנשק אדיר במניעה של סוכרת סוג 2. ואחרון חביב אבל סופר חשוב הוא BDNF. אפשר לקרוא לו הדשן של המוח והשריר. מצד אחד הוא יודע לחצות את מחסום הדם מוח ולהגן עלינו ממחלות כמו אלצהיימר ודיכאון, ובמקביל הוא גם נשאר בשריר עצמו ועוזר לו לתקן את עצמו ולהשתקם אחרי אימון או אפילו פציעה. פשוט עובד בשתי חזיתות. ועכשיו תקשיבו לנתון הזה כי הוא פשוט מטורף. עד כמה התגובה הזו חזקה? מספיק אימון אחד, ורמות ה-BDNF בשרירים קופצות ב-20-30%. זו עלייה מיידית, דרמטית, שמראה כמה כל אימון ואימון הוא משמעותי. אוקיי, אז אחרי שהבנו את המדע הזה, השורה התחתונה היא די פשוטה למען האמת. יותר שריר, פירושו יותר בריאות. בואו נפרק את זה רגע. אז כמו שאפשר לראות, התהליך הוא די פשוט ויפה. הכל מתחיל מהחלטה אחת קטנה להתאמן.
הפעולה הזאת גורמת לשרירים לשחרר את המיוקינים. המיוקינים האלה הופכים לשליחים, נוסעים בכל הגוף, ופשוט מחלקים מתנות בריאותיות לכל איבר ואיבר בדרך. ועד כמה ההשפעה הזאת נרחבת, ובכן מדענים מצאו קולטנים, כלומר תחנות עגינה למיוקינים, כמעט בכל מקום בגוף. במוח, בכבד, בעצמות, בלבלב, במערכת העיכול. השרירים שלנו ממש מדברים עם כולם. וכל זה מוביל אותנו למשוואה הכי חשובה כאן, המשוואה של הבריאות. ככל שיש לנו יותר מסת שריר, ככה המפעל הפנימי שלנו, שמייצר מיוקיינים, הוא פשוט גדול ויעיל יותר. וזה אומר שבכל אימון אנחנו משחררים צבא גדול יותר של שליחים שמגינים על הגוף. יותר שריר זה פשוטו כמשמעו, יותר הגנה. ועכשיו, אחרי כל המדע הזה, בואו נקשיב למסר האחרון, והאמת היא שהכי חשוב, המסר שהשרירים שלנו מנסים להעביר לכולנו. וזו אולי הנקודה הכי אופטימית ומעודדת בכל הסיפור הזה. זה אף פעם, אבל אף פעם, לא מאוחר מדי. זה לא משנה מה הגיל, זה לא משנה מה רמת הכושר כרגע. מהרגע הראשון שבו מתחילים לאתגר את השרירים, הם מתחילים להפריש את חומרי הריפוי האלה. השיפור הוא לא משהו שצריך לחכות לו שנים, הוא מתחיל מיד. אז בפעם הבאה שאתם שומעים אימון כוח, אל תחשבו רק על שרירים ועל משקולות. תחשבו על זה שאתם בעצם פותחים את בית המרקחת הפנימי והכי משוכלל שיש. בית מרקחת שמייצר עבורכם תרופות למניעת סרטן, סכרת, מחלות מוח, והכל מגיש בלחיצת כפתור אחת, קיבוץ של שריר. והדבר הכי מדהים הוא שאנחנו באמת רק בהתחלה. המדע כל הזמן ממשיך לחקור את זה, וזה משאיר אותנו עם שאלה אחת גדולה ומסקרנת. אילו עוד סודות מדהימים השרירים שלנו שומרים שם בפנים, ורק מחכים שנגיע לשאול את השאלות הנכונות כדי לגלות גם אותם?